שלום לכולם. בווידאו הזה נדבר על הדרכים הטובות ביותר לקיים שיעורי נגינה דרך האינטרנט. האפליקציות שבהן אנחנו משתמשים בדרך כלל, כמו זום, גוגל מיטינג, וואטסאפ, מיועדות לדיבור ולא למוזיקה. לכן במצב שבו אנחנו מקבלים את האפליקציות, נגינה תישמע רע מאוד. כדי לשפר את איכות הנגינה, קודם כל אנחנו צריכים לדבר על מהירות החיבור שיש לכם לאינטרנט. בארץ רוב החבילות אינן סינכרוניות, וזה אומר שקצב ההורדה שאותו מפרסמים גדול מאוד, הרבה יותר מקצב ההעלאה שנחוץ לנו כדי לשדר טוב. למשל, יש חבילות של 100 מגביט הורדה ומגביט אחד בלבד להעלאה. זה לא מספיק טוב. אם אתם מחוברים בסיבים אופטיים, אתם במצב מצוין. זה מעל ומעבר למה שצריך בשביל העברת נגינה בצורה טובה. אם אתם מחוברים בכבלים או ADSL, עלולה להיות לכם בעיה. במצב כזה, יכול להיות שהחיבור הסלולרי שלכם, אם הוא דור חמישי, דור רביעי, דור רביעי וחצי, או LTE, שזה שם נוסף לדור רביעי, ייתכן שהחיבור הזה יהיה יותר טוב מהחיבור הביתי. ואז, אם יש לכם חבילת גלישה מספקת, מה שאומר 6 ג'יגאבייט לחודש, לכל הפחות, אתם תוכלו להשתמש בטלפון שלכם בתור נקודה חמה לחיבור לאינטרנט למכשירים אחרים. אני מצרף בתיאור לוידאו הזה הסברים כיצד לעשות את זה גם באייפון וגם באנדרואיד. אפשרות אחרת היא להשתמש בטלפון עצמו כדי לקיים את הוועידה. אם אתם כן משתמשים בסיבים אופטיים, כבלים או ADSL, אז יש לכם נתב בבית. גם המהירות שבין הנתב לבין המכשיר שאתם משתמשים בו מאוד מאוד חשובה. הכי טוב לחבר מחשב ישירות לנתב בכבל. אם אתם חייבים להשתמש בווי-פיי, אז ברוב הנתבים העכשוויים יש לכם שתי אנטנות, אחת של 2.4 מגהרץ ואחת של 5. בדרך כלל כשאתם מסתכלים בשמות של הנקודות החמות שיש לכם, אתם תראו שזה שם של נקודה שבסוף שלה מופיע מספר 5. תבחרו בנקודה הזו ותוודאו שאתם קרובים לנתב. אם אתם משתמשים בנתב בבית, כדי שהאיכות תהיה טובה, עדיף להימנע מכמה שיחות ועידה בו זמניות, משחקים באינטרנט, הורדות, שיתוף קבצים, דברים כאלה. ובכל מקרה, כדאי לבדוק את כל האפשרויות שעומדות לרשותכם, כדי להחליט מה הדרך הטובה ביותר בשבילכם להתחבר לאינטרנט. אנחנו נדבר היום על 2 פלטפורמות לשיחות וידאו. הראשונה היא פלטפורמה בשם Jitsi. היא חינמית, היא כתובה בקוד פתוח, כך שיש קהילה שלמה שמפתחת אותה. לא צריך אפליקציה בשבילה, היא רצה בכל דפדפן, בכל מכשיר. מה החסרונות שלה? יכול להיות שיהיו רגעים של קפיצות באיכות, ובמקרים נדירים צריך להתנתק ולהתחבר מחדש. הקלטת הפגישות אפשרית ב-Jitsi, אבל אך ורק בדפדפן כרום, ורק על מחשב PC או Mac. גם Jitsi מיועדת לדיבור ולא למוזיקה, אבל ניתן להכניס לשורת הכתובת של הדפדפן הנחיות שיהפכו את שיחת הוועידה להרבה יותר מוצלחת עבור מוזיקה. אני כתבתי דף אינטרנט שיאפשר לכם להתחבר ישירות ויכניס את כל אותם פרמטרים מבלי שאתם תצטרכו להתאמץ. הכתובת מופיעה כאן, היא באתר שלי, onregev.com/jitsi. כשתיכנסו לדף, אתם תראו את הטופס הזה. אתם לא חייבים להכניס שם מורה ושם תלמיד, אבל זה יעזור כדי לזהות את השיעור ולוודא שהשם של החדר שבו אתם נפגשים הוא שם ייחודי. כדי להקליד את השמות, עליכם ללחוץ עם העכבר במחשב או עם האצבע בטלפון או טאבלט על כל אחד מהשדות של שם המורה ושל שם התלמיד, ואז להקליד. אחרי שאתם מכניסים את השמות, אתם לוחצים על המשך. בשלב הזה, הכתובת של הוועידה מועתקת אל לוח העתקה או הקליפבורד של המחשב, טלפון או הטאבלט שלכם, ממש כאילו שאתם בעצמכם סימנתם את הטקסט ולחצתם על האפשרות העתק.
וזה אומר שברגע שאתם תעשו paste, הכתובת הזאת תופיע. אז בשלב הזה אתם יכולים לפתוח הודעת אימייל או הודעת וואטסאפ או iMessage, וללחוץ ב-PC על Ctrl V או במקינטוש על Command V, וזה ידביק את שורת הכתובת לתוך ההודעה. תשלחו את ההודעה לתלמיד, ואז הקליקו על הלינק שכתוב בו, הקלק כאן. בכל מחשב תופיע ההודעה הבאה בגרסה כלשהי. ישאלו אם השרת יכול להשתמש במצלמה ובמיקרופון שלכם. כמובן שאתם צריכים להרשות את זה. ברגע שנפתחת הוועידה של ג'יטסי, כדי לראות את סרגל הכלים אתם צריכים להזיז את העכבר על פני המסך של התמונה שלכם. ואז מופיע הסרגל הזה. רוב הסמלילים, האייקונים כאן ברורים מעליהם. האדום מן הסתם מנתק. 3 נקודות נותנות עוד אפשרויות. שימו לב שזה שהקפתי בעיגול צהוב, זה שיתוף מסך. גם כאן תצטרכו לאשר לדפדפן לשתף מסך, אבל האפשרות קיימת. אם אתם פותחים ועידה של ג'יטסי על טלפון סלולרי, יופיע לכם המסך הזה. הם כמובן רוצים שתתקינו אפליקציה, אבל עדיף שלא תעשו את זה, אלא תלחצו על הלינק Join in Browser, כדי לוודא שאותם פרמטרים שמאפשרים לוועידה להיות ועידה מוזיקלית, אכן יופעלו. אם אנחנו רוצים להקליט את הפגישה, ניתן לעשות את זה על PC או על Mac, ואך ורק בדפדפן כרום. לא ניתן לעשות את זה בדפדפן אחר, ולא ניתן מטלפון או מטאבלט. אם אתם משתמשים ב-Mac, קודם כל צריך לתת רשות לדפדפן כרום להקליט את המסך. אנחנו פותחים את System Settings, גלגל השיניים האפור. בוחרים בצד שמאל ב-Privacy and Security. מגלגלים עד שמגיעים ל-Screen Recording. ומפעילים את זה לכרום. צריך לתת סיסמה או טביעת אצבע. עכשיו אפשר להפעיל את כרום. ואני מתחבר לפגישה קיימת. קודם כל, כדאי לבחור, וזה כבר נכון גם ל-PC וגם ל-Mac, כדאי לבחור במצב שבו אנחנו מראים את כל החלונות ביחד. זה הכפתור עם 4 הריבועים. לאחר מכן אנחנו לוחצים על 3 נקודות, ובוחרים ב-Start Recording. Start Recording, בוחרים את הטאב שאנחנו רוצים, ואז הכפתור הכחול, ב-Mac כתוב Share, בחלונות כתוב משהו אחר. זהו, אנחנו עכשיו מקליטים. כדי להפסיק את ההקלטה, צריך עוד פעם ללחוץ על 3 נקודות, Stop Recording, מאשרים, ואז זה נשמר. אתם יכולים ללחוץ בכרום כאן על הכפתור של ההורדות כדי למצוא את הוידאו. דבר אחר שג'יטסי יכול לעשות, וזום למשל לא יכול לעשות, זה שיתוף של וידאוים מיוטיוב. אנחנו לוחצים על 3 נקודות, בוחרים ב-Share Video, אתם רואים גם Share Audio אם רוצים, ואז צריך להכניס לינק מיוטיוב, וכל המשתתפים יוכלו לראות את הסרט הזה. אתם יכולים פשוט להעתיק את הלינק מהדפדפן, ללחוץ כאן, ולהדביק אותו. נעבור לאפליקציה שכולכם מכירים, זום. זו אפליקציה מסחרית. היא יכולה לספק איכות קולית מצוינת למוזיקה, אחרי שמצליחים להגדיר אותה, מה שלא כל כך פשוט. אפשר להקליט. יש הגבלה של 40 דקות לכל פגישה, ואז צריך להתחבר שוב. במקרה של זום, ההגדרות תהיינה שונות בין מחשבים לבין טלפונים ניידים. בואו נתחיל ממחשבים. הגדרות הבסיס של זום מיועדות לשיחות ולא למוזיקה. יש הרבה מאוד פילטרים שלא מאפשרים למוזיקה להישמע כמו שצריך. בגרסת הזום של שולחן העבודה למקינטוש או לחלונות, יש אפשרות לבטל את הפילטרים האלה ולהגיע לאיכות מאוד מאוד טובה
של שמיעת נגינה. כשאנחנו פותחים את האפליקציה, אנחנו הולכים אל גלגל השיניים הקטן למעלה בצד ימין, שהוא נותן לנו את ההגדרות. בצד שמאל של המסך שנפתח אנחנו יורדים לאודיו. ועכשיו אנחנו מעוניינים בחלק של המיקרופון. דבר ראשון, אנחנו מבטלים את Automatically Adjust Microphone Volume. אנחנו לא רוצים שמה שחלש יהפוך לחזק ומה שחזק יהפוך לחלש. אז אנחנו לוקחים את הסליידר עד הסוף לצד ימין. ייתכן שאתם תגלו שאתם צריכים להוריד את זה קצת, אבל בדרך כלל אנחנו צריכים רגישות מקסימלית. החלק של Audio Profile מאוד חשוב לנו. אנחנו בוחרים ב-Original Sound for Musicians, שזו האופציה השלישית. עכשיו כאן אנחנו צריכים לסמן את הצ'קבוקס הראשון, High Fidelity Music Mode, ואת השני, Echo Cancellation, שהוא מאוד מאוד חשוב, אלא אם יש לכם אוזניות בשני הצדדים. סטריאו אודיו ממש לא נחוץ לנו. זה מאוד מאוד מגביל את רוחב הפס, וזה לא נותן איכות כל כך טובה, ורוב המכשירים לא תומכים בזה. אל תסמנו את זה. זה מספיק מבחינת ההגדרות, ומספיק לעשות את זה פעם אחת. לאחר מכן, כשאנחנו יוצרים פגישה חדשה, או מצטרפים לפגישה קיימת, אתם רואים שכאן בצד שמאל למעלה, כתוב לנו Original Sound for Musicians Off. זה בזכות ההגדרות שאנחנו עשינו קודם. לחיצה אחת, והנה, זה הופך להיות On, ועכשיו ישמעו אתכם טוב מאוד כשתנגנו בצד השני. אבל אם הצד השני לא עשה אותו דבר, אתם לא תשמעו את הצד השני כמו שצריך. כאשר אנחנו משתמשים בזום על כל טלפון נייד, אנחנו צריכים קודם כל להיכנס להגדרות של הפגישה לפני שאנחנו נכנסים לפגישה עצמה. לוחצים על הכפתור עם 3 הנקודות More למטה מצד ימין. עכשיו ב-Settings אנחנו לוחצים על Meetings. בחלק העליון באודיו אנחנו מפעילים את Use Original Audio. הולכים לאחור, וכאן למטה בצד שמאל, Meetings. את מה שעשינו קודם צריך לעשות רק פעם אחת, אבל את מה שאני אראה לכם עכשיו צריך לעשות בכל פגישה ופגישה שאתם מצטרפים אליה. כל פגישה מתחילה באופן אוטומטי בלי Original Sound. אז הנה פגישה חדשה. וידאו און. אני מצטרף עם Wi-Fi או Cellular Data. אם שורת הכלים לא מופיעה, צריך לגעת פעם אחת במסך. לאחר מכן תגללו אותה ימינה, תלחצו על הכפתור More עם 3 הנקודות, והנה Enable Original Sound. במקרה של האייפד, זה מאוד מאוד דומה לטלפונים סלולריים. הדרך שבה המסך ערוך קצת שונה. אתם רואים ש3 הנקודות של More נמצאות בצד שמאל למטה. אנחנו בוחרים ב-Settings, Meetings, וכאן Use Original Audio, זה השורה השלישית. את זה צריך לעשות רק בפעם הראשונה. לאחר מכן אני חוזר ל-Home בצד שמאל למעלה, ובכל פגישה שאני פותח או מצטרף אליה, עכשיו יופיע כפתור. הנה, אני בוחר להצטרף עם Wi-Fi. ובכפתור More שנמצא כאן למעלה בצד ימין, עכשיו יש לי את האפשרות של Enable Original Sound. צריך לעשות את זה בהתחלה של כל פגישה. זהו זה. תודה רבה לכם. אני מקווה שאנחנו הצלחנו כאן להבהיר כיצד אפשר לנהל שיעורים ברמה גבוהה מבחינת האיכות של האודיו. בתיאור של הוידאו הזה מופיעים הלינקים גם לחיבור לג'יטסי וגם לפורום שלנו, שבו תוכלו לשאול שאלות ולקבל תמיכה. בהצלחה לכולנו.